לגבי לימוד ההלכה. אדם יכול להיות למדן גדול, וההלכות צריך לדעת לשנן. תראו לכם, בכל דור יש ספר הלכה. זה לא בושה שהספרים מתחלפים, זה דבר נורמלי מאוד. ולכן אני חושב שיש ערך לקרוא את המחבר והרמ"א ולהסתכל במשנה ברורה נבחרים. טוב, קחו. תף, דיני לולב. אני רוצה להעיר משהו לגבי ארבעת המינים. א', מן הראוי שכל אחד ידע את ההלכה. ב', מי שלא יודע הלכה אז הוא פוסל את כולם. ומי שיודע הלכה אז הוא יודע שהרוב כשרים. זה לא פוסל כלום. כאשר, זה לא אמרתי, מי שלא פוסל כלום גם הוא לא יודע הלכה. אבל צריך לדעת הלכה. כאשר בית יוסף מביא את הדיון, למה כתוב 30 יום קודם הפסח דורשים בהלכות הפסח, ואין 30 יום קודם החג? אז יש כל מיני תירוצים. התירוץ האמיתי שזה קודם הקורבן, אבל בתוך שלל התירוצים, אז אחד התירוצים זה שבפסח יש המון הלכות, אבל בסוכה אין בכלל הרבה הלכות. סוכה שלוש דפנות וסכך, מה הבעיה? גמרנו, אתם יודעים, זהו. ארבעת המינים רובם קשרים. יום אחד אני לא הייתי וביקשתי מרב שמואל אריאל, שהגיע המוכרים, תקנה לי ארבע לולבים. אז אמר לי, תשמע, בשמחה אני אעשה את זה, אבל תדע לך שכמעט ואין לולבים קשרים. אז אני חייכתי בליבי, רבי יוסף קארו אומר, רובם קשרים, ורבי שמואל אומר, אני לא מוצא קשרים, אז מה הולך? ברור שלא כל דבר קשר, אבל צריך לדעת הלכה, כל השיטה של לפסול כל דבר היא לא נכונה, היא לא אמיתית, היא לא ריאלית. לולב שנפרדו עליו זה מזה, זה מעל זה, ולא נדלדלו בעלי אחריות, כאשר אפילו לא אגדו. אומר המשנה ברורה, המרמה, סליחה, מכל מקום מצווה מן המובחר בלולב שאין עליו פרודות לגמרי. כלומר, כשאנחנו מדברים על ענף של דקל שהוא נפתח, עקרונית זה קשר. כך פוסק מרן. הרמ"א אומר שצריך להקפיד שאין עליו פרודות לגמרי. זה הקורא? עכשיו, מבחינת הצורה צריך לדעת. הצורה של זה, כל עלה הוא כפול. ככה, כל עלה הוא כפול. ויש עלה מרכזי. שזה נקרא התיומת. יש בראשוני המון שיטות מה זה התיומת, אבל השיטה הפשוטה ביותר זה שהעלה המרכזי הוא התיומת. נפרצו עליו והוא שידלדלו משדרו של לולב ועלי אחריות, דהיינו שאינם עולים עם השדרה אלא תלויים למטה. פסול. אם הם נפרצו לגמרי, אז זה פסול. וכל שכן אם נפרצו ונעקרו למטה מן השדרה, זה פסול אפילו הגדן. וכן אם נתקשו העלין כעץ. כלומר, יש מצב שהם נפרדים, ויש מצב שהם... אז זה לא בסדר. עכשיו צריך לדעת שאפילו לפי הירושלמי, טוב לקסקס. עכשיו, יש בלולבים, אתם יודעים מה, בואו נקרא עוד הלכה ואז נדבר. הלכה ג' בריאת עלין של לולב ככי. כשהם גדלים, גדלים... חלק מהרמ"א. דילגתי לחלק מהרמ"א? וכל זה ברוב עלין. כל זה ברוב עלין. מיעוט עלין נעשו גר ושאר עלין נשארו, ועדיין הלולב נשאר מכוסה בעלין כאשר... כלומר, אם הם נפרצו, אבל רוב העלים, ואפילו רוב, אני חושב שזה לא צריך להיות דווקא רוב, אלא אם מדובר בשיעור על לולב שהוא ד' טפחים, אחד עניינו וג' טפחים, וזה לדעתי בסדר, כי זה יכול לחתור. בריאת עלים של לולב כך, הוא הלכה ג'. כשהם גדלים, גדלים שניים, שניים ודבוקים מגבן. כלומר, ככה, כל עלה ככה. וגב של בית עלין הוא הנקרא תיומת. נחלקה התיומת, ברוב העלין פסולה. כלומר, התיומת לפי מרן המחבר זה כל העלים. ואם נפרדה התיומת ברוב העלין פסולה, היו עליו אחת מתחילת בריאתו ולא היה תיומת, או שכל עליו כפולים מצדו האחד וצד השני ערום בלא העלין פסול. טוב, זה חריג. יש מפרשים לומר, אם נחלק עלי העליון האמצעי של השדרה, עד השדרה נקרא מקרה נחלקה התיומת ופסול. ואחי נוהגים. כלומר, יש מחלוקת לגבי התיומת בין מרן המחבר לבין הרמ"א. הרמ"א אומר שזה עלה האמצעי. תכף נראה מה זה נחלקה התיומת. לפי מרן, זה כל העלים. כלומר, להגיע לפסול בלולב זה מסובך מאוד. וזה באמת חומרה שאנחנו מחמירים שמתייחסים לעלה האמצעי. עכשיו, בגאונים יש תיומת, לפעמים יש, תסתכלו, לולבים שיש שני עלים אמצעיים. והיפרדות של שני עלים זה פוסל לפי אותה שיטה. לכן אני מציע לאנשים לא לקנות לולב כזה. זה דבר מאוד חריג לולב כזה. כלומר, קל מאוד להסתכל. אתה לוקח את הלולב, אתה לוקח את השדרה, מסתכל. אם אתה רואה שניים, אל תקנו אותו. למה אתם צריכים להסתבך עם שיטה?
לדעתי שיטה חריגה, אני לא חושב שצריך לחשוש מעיקר הדין, אבל למה לקנות כזה לולב? יש מספיק לולבים בשוק ואין צורך לקנות. עכשיו, השאלה כמה, אם מחמירים כדעת הרימה, כמה צריך להיות פתוח בעלי האמצעי? יש מפרשים, אני חוזר עוד פעם לרימה, דים נחלק העלי העליון האמצעי שעל השדרה, עד השדרה מקרה נחלקה טעון תבסות. והאחי נוהגים, מי הוא לכתחילה מצווה מן המבחר נוהגים ליטול אולב שלא נחלקה עלי העליון כלל, כי יש מחלקרים אפילו בנחלק קצת. ואם אותו העלי אינו כפול מתחילת בריאתו פסול, פה כבר אנחנו מבינים מה החומרות הגדולות. עכשיו, ברור שסיף כזה אני קורא, ישר אני אסתכל במשנה ברורה, אני לא, בקודמים לא הסתכלתי, פה אני אסתכל. אני בכוונה מאיר לכם איך ללמוד. סיף קטן י' ד' העלי העליון שדרכה להיות כפול כשאר עלי הלולב, האמצעי, ועם קילה השדרה בשני עלין, יש על שניהם שם תיומת ועם נחלקה אחת מהם פסול. הוא מחמיר כאותה דעת הגאונים המשנה ברורה, הוא מביא את זה בשם בח ואליהו רבא, זה מופיע בראשונים, אני לא מבין למה הוא מביא רק אחרונים. עד השדרה ין ביור הגרא שהסכים דלדין יש להחמיר ברובו, דבכל פסול רובו ככולו, ועל מקצתו אין להחמיר כלל. מה שהרימה כתב אפילו מקצת, כותב הגרא רוב. עכשיו אני אגיד לכם משהו. בזמנו, יש את זה, היה לנו משפחה, קרובי משפחה שגרו באבנאל. והמצווה שלהם שכל ערב סוכות היו חותרים לולבים בכמות גדולה ומביאים לנו. והלולבים שהיו שם היו יפהפים, באמת. לא ראיתי לולבים כאלה יפים מחיי. אבל אני ידעתי שאם אני אבוא אחרי שבני הדודים שלי החרדים יבואו, כבר אין לי לולבים. למה? כי הם בודקים את הלולב כמו הרשלה, שבדק את הגפרורים. מה הם עושים? מורידים לי את כל החום, ומתחילים לבדוק. אתה בודק אם הם זה, אז אתה פותח אותו, אז ברור שאחרי זה הוא יהיה פסול. בקיצור, יום אחד הם לא מצאו אף לולב כשר. הלכו לרב שלמה זלמן, שגר בשכנותינו. אמר להם רב שלמה זלמן, אני אין לי זמן לענות על ארבעת המינים, אני לא מוכן לענות, אם תיתנו לי מתנה שני לולבים, אני מוכן לענות לכם. כך הוא אמר להם. בקיצור, אז הוא הסתכל, הוא אמר, אם ככה תחפשו, לא תמצאו כלום, לקח שני לולבים וזרק אותם מהבית. אני, שלא תבינו אותי לא טוב, אני לא אמרתי לזלזל בהקפדה, אבל צריך לדעת מה להקפיד. ושאני קונה לולב ביום הראשון, אם כולו סגור, טבעי שביום השביעי נפתח קצת. הוא לא נפסל כל כך מהר. בשאר הימים זה דרבנן, דעת הגרא, שזה רוב. ובואו שהגרא צודק, וממגן אברהם, אם אני לא טועה, כתוב טפח. אני אמשיך לקרוא את המשנה ברורה. עין בביאור הגרא, שהסכים דלדין יש להחמיר ברובו, וכל פסול רובו ככולו, ועל מקצתו אין להחמיר כלל. ופסול היינו ביום ראשון, בשאר הימים כשר. לכתחילה מצא ממחרנו אם יש לולב אחר, אבל אם אין, צריך לברך על לולב של חברו משום זה. הוא אומר, לא צריך, לא צריך ללכת ולברך על לולב של חברו, כלומר הוא מודה שמעיקר הדין זה בסדר. אז יש גבול לכמה דברים. יש דבר שנקרא הימניק. מה זה הימניק? בוא, זה שלי מותר לי לקמת אותו. אם נניח שזה התיומת, אז הימניק זה ככה. עכשיו, מה עשו? תולים את זה במשנה ברורה, שכל דבר כזה זה הימניק. זה לא הגיוני, איזה מין דברים אלה, זה לא יכול להיות. וברור שזה לברך. הבריסקרים באמת, זה גובל בשיגאון. הם, מרוב חששנות, אז הם מחליפים את כל הלולבים אחד מן השני. שכולי אי ואולי תצא ידי חובה באחד מהלולבים. אני אינני מבין את זה. אני יכול להבין שבן אדם יכול לבוא ולהחמיר, יש שיטה, אז אני אטול גם את הלולב הזה, אבל אין צורך. אני חושב שזה מוגזם, ואני חושב שרגלי חסידיו ישמור, אמנם אני צריך להיזהר, כי פעם ראיתי את מורי ורבי הרב ליכטנשטיין מול הכותל, אני עוד מוציא את הלולב, שם לולב אחר, מוציא את הלולב, שם לולב אחר, עוד פעם. אני את האמת לא זוכה להבין מה העניין בזה, מה העניין. באמת לא זוכה להבין. אמן. כשאני נגיד לוקח לולב, אני רוצה להכין טבעות כאלה בשביל ככה שאנחנו נוהגים לאגוד, אז אני כאילו תולש עלי אחד ואת כל עלי אני כאילו חותך לשניים. אז שני החלקים האלה זה מה שאמור, כאילו שאם הוא נפרד זה... כן, כן. אז לפי זה כבר בדרך כלל כשאנשים מסתכלים בשדרה, נכון, אנשים כאילו לוקחים את הלולב, מסתכלים ועוקבים כזה, אז הם לא אמורים לראות הם שניים מחוברים, הם אמורים לראות שם אחד, ופשוט לראות שהוא לא נפתח מתוך עצמו. ברוב הלולבים יש אחד, יש לולבים שיש שניים כפולים ככה, ויש שיטות, וזה מה שהמשנה ברורה מביא, שאם שניהם נפתחים זה תיומת. אני חושב שזו שיטה מאוד מחודשת, היא מופיעה בגאונים כבר. אז הוא מביא בשם הבח ואליהו רבא.
אבל מכיוון שהוא מביא, אז אני אומר לכם, אל תקנו את זה. מי מאלץ אתכם לקנות לולב ומוטציה? תקנו, יש מספיק לולבים עם, עם שדרה אחת. דבר אחד לדור, ואין שני דברים לדור. תקנו עם שדרה אחת, ולא עם שניים. בציבור שלנו, שיש, הייתי קורא לזה, אי רצון בדקדוק. זה מאוד קשה לי. כשבן אדם קונה רכב, הוא רוצה שברכב לא יהיה פגמים. למה שבן אדם קונה ארבעת תמינים, שלא יהיו לו ארבעת תמינים מהודרים? אני חושב שצריך אבל להיעדר על פי ידיעה. אני חושב שיש עידור כמו של הרמח"ל. יש איגרת של הרב קוק, שהוא מבחין בין החומרות של אנשי ההלכה הספקנים, לבין החומרות של אנשי, של המקובלים. שזה נובע מאיזה נקיות. מי שראה את הרב מרדכי אליהו, הוא היה קפדן בהלכה בצורה קיצונית מאוד. אבל זה לא נבע מחששנות. בחלוטין לא מחששנות. זה פשוט, הוא היה נקי, הוא היה מקיים הלכה ממש, ממש זה היה... יש סיפור לדעתי יפה יפה, שאני חייב לספר, סיפור באמת אהוב עליי מאוד. בשכנותו של הרב מרדכי אליהו היה איזה ילד יתום. והילד היתום המסכן הזה רצה שיהיה לו ארבעת המינים מהודרים. הלך, אסף שקל לשקל בקופה שלו, והלך לשוק וקנה את רוק בקופסה שכתוב מהודר. קנה את זה, בא לרב מרדכי אליהו שגר בשכנותו, שהיה מומחה גדול לארבעת המינים, ואומר לו, הרב, זה מהודר? מסתכל הרב מרדכי אליהו, אומר, זה כשר, לא מהודר. הילד המסכן שהוציא את מיטב כספו, שואל אותו, הרב, זה מהודר? אומר לו, לא, זה לא מהודר. הילד יורד בפחי נפש, איך שיורד למדרגות, הרב מרדכי אליהו שולח אליו מישהו. קורא לו, ואומר לו, תגיד לי, אתה מוכן לעשות איתי עסקה? בוא נעשה החלפות. אני אתן לך את האתרוג המהודר שלי, ואתה תיתן לי את האתרוג הכשר שלך. הילד פרץ בבכי, לא יכול לדבר, והחליף עם הרב מרדכי אליהו את האתרוג. בסוכות, ביום הראשון, החליט הילד היתום החביב הזה, שהוא הולך להתפלל בנץ עם הרב מרדכי אליהו. הולך להתפלל איתו, והרב מרדכי אליהו מוציא מהקופסה של האתרוג, את האתרוג של הילד הזה. תאמינו לי, אצל הרב מרדכי אליהו היו עוברים לא עשרות אתרוגים, מאות אם לא אלפים. תאמינו לי שלא היה בעיה בשבילו למצוא עוד אתרוג מהודר. אבל הוא הבין שהאתרוג שהילד היתום קנה הוא מהודר יותר. אתם מבינים את ההבדל? זה לא ספקנות, זה סיפור מדהים אני חושב, הסיפור הזה. סיפור מדהים שהוא בא עם אותו אתרוג, והוא לא ידע שהילד יבוא להתפלל איתו, כן? הוא לא ידע. והוא בא ולקח את אותו אתרוג. יש נקיות בהלכה. אני מאוד מפריע לי, אני חייב להגיד בציבור שלנו, שאנשים לא רוצים לדקדק בהלכה. אני מאוד מבין שאנשים נרתעים ויש להם סלידה מהספקנות שהיא חולנית. זה OCD שזקוק לטיפול פסיכיאטרי. אומרים על הגריז, כשסיפרו לחזוניש את החומרות שלו, אז הגריז אמר, תבדקו כמה פעמים בלילה הוא בודק עם הדלת סגורה. והחזוניש אמר. יש דבר שהוא לא נורמלי, ספקנות, מה הקדוש ברוך הוא רוצה להכשיל אותי? אבל יש, אני רוצה לקיים משהו בשלמות. אני אומר לכם בכל הכנות, יכולים להעיד. אנחנו בישיבה מאוד מקפידים בתקיעות. וברוך השם אנשים יוצאים תקטלים, ויש הרבה אנשים עם טראומה, הם חושבים שלא יוצאים ידי חובה, רק בשגונות של הישיבה. יש בעלי תקיעה, ואני אומר להם, אל תתקיעו תקיעה יותר מ-100, אתם 100% יצאו ידי חובה. ואני לא עושה את זה כי אני חושש שלא יצאנו ידי חובה, באמת לא. זה בשפה אחרת, אני לא מהאנשים הספקנים. ובעניין הזה אני חייב להגיד לכם שיש הבדל גדול בין הבריסקרים לגדולי ירושלים. הבדל שמיים וארץ. עם כל הערכתי לרב חיים בכושר הניתוח שלו, ואני תלמיד שלו ואסור לי לדבר, אבל גדולי ירושלים ידעו לנתח, אבל ידעו גם להכריע. ואחרי שהם הכריעו, הם היו בטוחים שהקדוש ברוך הוא ביד שלהם. אם הם הכריעו, הקדוש ברוך הוא מסכים איתם. מי ששימש את גדולי ירושלים עם כל המסורת של רב שמואל סלנט, הם לא היו ספקנים. איך אני ישבתי אצל רב שלום אייזן בבית ההורה של העדה החרדית, הוא אומר לי, התפללתי לריבונו של עולם, שלא יקשל בדבר הלכה, ותיארתי. אמרנו, נגמר, לא היה עוד ספקות. וזה מה שאני אומר הרבה פעמים, אני לא אוהב שמדברים על הלכה ציונית. מי ששימש לנו מדי חמים מורה הוראה אמיתיים,
אז הם ידעו להגיע לוודאות מתוך הכרעה, אבל אני אגיד, ואני חוזר ואני אומר, מפריע לי בציבור שלנו שלא מדייקים, שלא מקפידים לקיים מצווה בשלמות. כן, זה מפריע לי. יש איזו נקיות, יש איזו אסתטיקה בקיום מצווה. כמו שבן אדם, אני בטוח, קונה מצלמה, אז הוא קונה את המצלמה הכי טובה. קונה פלאפון, הוא קונה את הפלאפון הכי טוב. אז למה שהוא קונה ציצית, לא יקנה את הציצית, שהוא ירגיש באור מקיף טוב? אני לא יודע, שאני קונה ציצית חדשה, אני שמח כמו ילד קטן. ולא באמת, אני ממש שמח כמו ילד קטן, שיש לי ציצית חדשה, זה יפה. למה שאדם לא ישמח? למה שלא יעשה דברים בדיוק ובדקדוק? זה לא אומר שאחרת לא יוצאים ידי חובה. איך אומר המשנה ברורה? אפילו על הרמה, שאם אין לו אחר הוא יכול לברך, והוא לא צריך ללכת לרפס משורר, הוא לא ספקן. אבל יש התנהגות של נקיות, ואני חושב שמן הראוי. אני אתן דוגמה, בסוכה שלי, אתם יודעים, זה החדר, שם זה סוכה. עכשיו, אני שמתי את הסכך בזמן שהרעפים היו. ולפי הרמה זה מותר, וזה לא נקרא תעשה ולא מן העשוי. אבל אז למדתי וראיתי שהבח טוען שמתי זה לא תעשה ולא מן העשוי, כאשר פעם ראשונה שמת את זה ולא היה גג מעל. אז אחרי זה שאתה מכסה, אתה יכול להוריד ורק לחדש טפח. אבל אם פעם ראשונה שמת והיה גג, אז זה לא בסדר. ודעת הבח היא דעת יחיד. דעת הרמה במפורש לא ככה. הלכתי, הורדתי את כל הגג והחזרתי אותו. למה? אמרתי שאני רוצה בסוכות שגם הבח יהיה בסוכה שלי. לא יודע, יש איזה נקיות שצריך. אתם שואלים אותי אם הייתי מגיע לסוכה אחרת, אם הייתי מברך, התשובה כן. אני לא ספקן. אבל אני רוצה, אני חושב שיש היגיון בבח, אני לא חושב שזה הכרח. אני חושב שרוב הפוסקים לא אומרים ככה. אבל יש איזושהי נקיות בהנהגה שאנחנו צריכים ללמוד. וזה, אני חושב, דבר יפה שמקפידים. ואנחנו צריכים להכניס לנו, ובשביל זה גם צריך לדעת הלכה, לדעת מה זה דין, מה זה חומרה, מה זה מנהג. יש סיפור יפה שהרב וונטרמן סיפר, הרב וונטרמן גדל בבריסק. הוא היה נדמה לי בגיל 18, ראש ישיבה שלו גם כן בבריסק. הוא סיפר סיפור מדהים על רב חיים ובית הלוי, נדמה לי. זה מופיע הסיפור הזה בהקדמה לשו"ת שבט מיהודה. סיפור מדהים. היה חשש שיגייסו את רב חיים לצבא הצאר, עם החטופים שם. אמר לו בית הלוי, בוא נלמד הלכה. שאם יגייסו אותך, שתדע הלכה. איזה ספר הוא למד איתו? רמב״ם. התחילו ללמוד רמב״ם. ניגשו אליו התלמידים אחרי זה, אומרים לו, רבי, אנחנו מבינים שאתה מעביר שיעור ברמב״ם, אבל בשביל ההלכה, לא לומדים רמב״ם, מה צריך ללמוד? חיי אדם, קיצור חיי אדם, יצ רימון, אני לא יודע מה, בשביל לדעת הלכה, מה אתה מלמד רמב״ם? אתם יודעים מה הוא ענה? תשובה מדהימה ביותר. זאת אומרת, כשאדם נמצא בבית, הוא יכול לדעת הלכה עם חיי אדם. אבל, כשאדם נמצא בצבא, צריך לדעת מה דאורייתא, מה דרבנן, מה מנהג ומה סתם חומרה. ואת זה אי אפשר לדעת, לא מהשולחן ערוך ולא מהחיי אדם, את זה אפשר לדעת מהרמב״ם. לכן אני לומד איתו רמב״ם. זה בית הלוי אמר. תפיסה ממש מרשימה. זה איש הלכה. איש הלכה זה לא שהוא חושב שכל חומרה זה דאורייתא. זה לא איש הלכה, זה עם הארץ. אדם שהוא סתם חששן, זה לא איש הלכה, הוא לא יודע כלום, הוא סתם ספקן. הוא מקליפת עמלק, נכון? נכון. אבל יש נקיות שהרמח"ל מדבר עליו במסילת ישרים. שזה משהו אחר, זה חביבות המצווה, זה נקיות, זה משהו אחר בכלל, זה משהו אחר. ואדם כזה יודע להבחין באמת גם בין מה שהוא עושה בבית למה שהוא עושה אצל אחרים. יש, בבית אני יכול לעשות דבר אחד, אצל אחרים יש שאלה שאני אפגע בו. שם אני צריך להעמיד על עיקר הדין, אני לא יכול לעשות חומרות. מה הרווחתי? אולי צריך להחמיר בבן אדם לחברו, אולי צריך להחמיר באי הלבנת פנים. אם דבר הוא טרף זה דבר אחד, אבל אם... וזה אנשים לא יודעים, אנשים... אדם צריך להיות תלמיד חכם, צריך לדעת, אבל אני חושב שזה פגם שאין לנו נקיות בהלכה. בקיצור, יום אחד אני מסדר חופה, זה היה בצורה. מגיעים לחופה, אין יין. לא יודעים מה לעשות. המנהל של האולם, קיבוצניק בצורה, ראה את זה, הוא אדם עם לב טוב, תפס ריצה, רץ הביתה, הביא בקבוק פתוח, מביאים לי. אומרים לי, הרב, זה יהיה נסך, סתם ינם. אמרתי, תעזבו, תנו לי. וקדשתי עם היין הזה.
עכשיו, ברור שאם לא הייתי לוקח, האדם הזה היה נפגעת עם קיין נשמתו. רב חיים מויזר כותב שחילונים אין ינם יהיה נסך. כך הוא כותב בתשובות. גם אני מסכים לבניין ציון. היין הזה היה מבושל, יש מספיק סיבות. אחרי זה מצאתי שאותו מקרה קרה גם לרב מרדכי אליהו. מה הוא עשה? בדיוק מה שאני עשיתי. זה הבדל שאני כל הזמן זועק בין רבנים לאנשים שהם לא רבנים. רב יודע להבחין בין הנהגות של נקיות לבין עיקר הדין. הוא יודע להבחין בין שני הדברים. ואת זה אנחנו צריכים לדעת. אדם שבא הביתה ומתחיל לשגע את ההורים שלו בחומרות שאין בהם בסיס, אז הוא לא יודע להתנהג. אם זה דבר שאסור, אז הוא צריך לדעת איך להגיד. אבל צריך לדעת, עם כל הכבוד, צריך הרבה תבונה, ובשביל זה צריך לדעת הלכה. בשביל זה צריך להיות תמיד רחב. הבעיה שיש אנשים שיחד עם זה מאבדים את הנקיות בהלכה. ואני חושב שאיש הלכה אמיתי, אז הוא צריך להרגיש שכולם נמצאים איתו. במחילה, ההידור הוא לא פונקציה של הכסף. הוא לא פונקציה של הכסף. א', ב', בעניין הכסף יש כללים בהלכה. כמה צריך להוציא בשביל הידור? נגיע לזה, לא? מה? נגיע לזה, לא? כן, כמה צריך להוציא בשביל הידור? לדוגמה אמרתי לכם שבסרט של האושפיזין, שהוא קנה אתרוג ב-1,000 שקל, כאשר האדם הזה התפרנס מצדקה, זה מצווה הבאה בעבירה. וכל כך התרגזתי עד שנתיישבה דעתי כאשר שחטו לו את האתרוג. ומאוד שמחתי, כי בהתחלה חשבתי שזה סרט נגד ההלכה. אבל אחרי ששחטו לו את האתרוג, אמרתי כנראה זה מכוון ששחטו את האתרוג בגלל שזה מצווה הבאה בעבירה. אני באמת חושב שזה פגם מאוד גדול שאדם שמתפרנס מן הצדקה הולך וקונה בלי פרופורציה. אדם צריך לדעת, בוודאי, בוודאי, לא על כל דבר צריך, אבל גם בהידור זה שליש, תכף אנחנו נראה, יש כללים כמה להיעדר. ואם אדם מהיעדר בלי פרופורציה, אז תיעדר בדברים אחרים. סיפרו לי על הרב ישראלי, זכר צדיק לברכה, שהוא היה קונה אתרוג מאוד מהר. היה מסתכל, כמה זה עולה? שלם והולך. אז שאלו אותו, תגיד לי הרב, אתה לא מדקדק? תגידו לי, אתם מדקדקים גם מבן אדם לחברו אותו דבר? עכשיו אני חייב להגיד משהו, אני מסתכל באתרוג, מה אני אראה בשנייה השנייה שלא ראיתי בשנייה הראשונה? אתם מוכנים להסביר לי? לא זכיתי להבין אף פעם. תסתכל, תסתכל, תסתכל. מה תסתכל? תוציא את העיניים שלך, מה תסתכל? אני לא מבין, אני לא מבין. אם יש לך משהו, ראית. אתה לא יודע, לך לשאול. אבל לא מבין מה יש להסתכל. ניחא בלולב, יש גזרה משמיים לכל אדם שיהיה לו שעות כוונות. אז חלק עושים את זה בנשק, חלק שלא עושים את זה בנשק, צריכים לעשות את זה בלולב. אז אני מבין למה מסתכלים. אני גם לא זוכר להבין. מסתכל. מה אתה מסתכל? מה יש לך להסתכל? תסתכל פעם אחת, תחליט אם זה ישר או לא ישר, תחליט אם זה דרך גידולו, לא דרך גידולו. אבל מה אתה מסתכל כל כך הרבה? מה יש? אני לא מבין. אתה לוקח אתרוג, אתה יכול להסתכל. אדם עם חוש מעשי, אז הוא רואה מיד את ה... אני כרגע אומר משהו הלכה ולא למעשה. אתרוג צריך להיות ראוי לאכילה, ולכן צריך להפריש תרומות ומעשרות. עכשיו, במדינת ישראל יש חוקים כמה מותר לרסס פרי. יש חוקים של משרד הבריאות. יש חוקים לפני הקטיף בשביל שזה יתנדף הרעל. אתרוג לא מוגדר כפרי מאכל, ולכן הם מרססים נגד חוקי משרד הבריאות. קרי, האתרוגים לא ראויים לאכילה, קרי, האתרוגים פסולים. קרי, ריבת אתרוגים זה סגולה לרעל. לא לשום דבר אחר. באמת אני אומר, זאת בעיה. אמנם המוכר פה אמר לי שהאתרוגים שלו עשו לפי משרד הבריאות שהוא מוכר פה. אני מקווה שזה נכון. מאוד שמחתי. אבל אני יודע, באמת האתרוגים היום הם יפהפיים בסך הכל, והם יפהפיים, אי אפשר לגדל כאלה יפים. לי יש עץ אתרוג, ולצערי הרב, מרוב כובד האתרוגים, שבוע שעבר, לפני שבועיים, בצום גדליה, אני יוצא החוצה ואני רואה ענף עם הכי הרבה אתרוגים, סק של רמי לוי מלא אתרוגים, נשבר. מרוב הכובד של האתרוגים. אמרתי, אז חבל, אתרוגים, זמרתי את כולם ויסרתי. חלק גדול פסולים. למה? כי אם אתה לא מרסס בכמות גדולה, אז באופן טבעי. לא, גם לא כל דבר שנראה לא יפה הוא פסול. יש גם חלק שקשרים שם. לא היה עליו זה על גב זה כדרך הלולבין, אלא זה תחת זה, אם ראש זה מגיע לעיקרה שלמעלה ממנו, עד שנמצא כל שדרו שאולב מכוסה בעלין כשר. כלומר, יש לך עלה, הוא ככה. עלה, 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 עלה. אז אם זה אפילו מכוסה ככה, זה בסדר. זה... בקיצור, הלולבים היום קשרים מאוד. אבל לא מצוי כזה דבר כזה. כן, זה לא מצוי כזה דבר. אלא זה תחת זה, אם ראש זה מגיע לעיקר של מעלה ממנו, עד שנמצא כל שדרו שאולב מכוסה בעלין כשר. ואם אין ראשו של זה מגיע לצד עיקרו של זה, או שאין לו הרבה עלין זה על זה,
למכל צד יוצא אחד למטה סמור לקרוב ועולה על ראשו פסול. לולב שיבשו רוב עליו או שדרו פסול, ושיעור היבשות משיחלה מראה ירקות שבו וילבינו פניו. זה כותב המחבר. והרמ"א כותב ושומרים דלא מקרבש אלא כשנתפרך. למה הרמ"א פתאום מקל יותר מהמחבר? כי פשוט המחבר היה בארץ ישראל והיה לולבים. והרמ"א איפה היה? בצרפת. בפולין, כן, בפולין הוא היה, נכון, בפולין הוא היה, ולא היה להם לולבים. ולכן הם הקלו גם בלולבים, זה לא נפרח בציפורן. בקיצור, הלולבים שלהם היו על הפנים. יש מקומות שהיו שומרים לולב משנה לשנה? ודאי שהיו שומרים לולב משנה לשנה, כי לא היה להם. וכן נוהגים במדינות אלו שאין לולבים מצויים. כך כותב הגאות מימוניות והרמ"א מביא אותו. כלומר, אנחנו רואים שמאוד מקלים. דרך אגב, למה לולב יבש פסול? אתם יודעים למה? מה כתוב בירושלמי? לא המתים יעללויה. שמעתם? מישהו יבש, הוא מת. צריך לחלוחית. לא המתים יעללויה. נקטם ראשו. נקטם ראשו, דיינו שנקטמו רוב העלין העליונים פסול. ואם נקטם מעלה העליון האמצעי שעל השדרה, פסול. ודווקא דעיק האחר, אבל עיק האחר מברכין עליו. שמעתם? נקטם ראשו, דיינו שנקטמו רוב העלים העליונים. המחבר לשיטתו, שקודם הוא מדבר רוב העלים. הרמ"א, העלה העליון האמצעי. הרמ"א לשיטתו, אבל רואים שברמ"א זה חומרה, ולא מעיקר הדין, ולכן הוא אומר, אם אין, אז מברכים. מאוד מצוי בלולב נקטם ראשו. של העמוד האמצעי, של העלה האמצעי. כי העלה האמצעי הרבה פעמים בסופו הוא מאוד מאוד דק, ומאוד מאוד קצת יבש, וכאן הוא מקבל מכה והוא יכול להיפסל. אבל הפסול הזה, מוריי ורבותיי, לפי מרן המחבר, זה ברוב העלים נקטם ראשו. הרמ"א לשיטתו שזה בעלי האמצעי, אבל זה מלכתחילה. והמלכתחילה זה ברמה שאם אין אתה מברך. וצריך לדעת שהדבר הזה שספק ברכות להקל, קרי על כל ספק לא מברכים, זה לא נכון. גם אם הרב עובדיה משתמש בזה הרבה מאוד, זה לא תמיד. אנחנו יודעים מה עיקר הדין, ולא כל שיטה שיש אחרת, אמורים ספק ברכות להקל. ודאי בעידן מאגרי המידה של היום, על כל דבר אני אביא שיטה אחרת. ולא כל שיטה אחרת הופכת את זה לספק ברכות. וצריך לדעת שבהלכה הרבה פעמים אנחנו לא יודעים את הגבול. רב ירמיה צודק בשאלות שלו, ובבבל חשבו שצריך לענות לו, ולכן זרקו אותו מבית מדרש. בארץ ישראל הבינו שלא צריך לענות לו. לא, אני מתכוון ברצינות. מה הכוונה לא צריך לענות? שאלת הגבולות היא שאלה אמיתית. וההלכה הרבה פעמים לא נותנת, היא נותנת מרחב חיים לזה. היא לא תמיד מגדירה את הגבולות. היא לא תמיד מגדירה את הגבולות. אני חושב שהרוב זה אותם חלק. מה זה עליון? אני באמת לא יודע להגדיר עד הסוף. אפשר להגיד שיש את המצב שגם לא מצוי, אבל תיארו שלא כל העלים מגיעים למעלה, שזה עלה מגיע אל ראשו של זה, מגיע לצד עיקרו של זה. ואז זה שבלמעלה יש רק חלק מהעלים שבאמצע. אני חושב שזה הכוונה, אותם אלה שנמצאים הם היה לולב. טוב, נסדק, אם יתרחקו שני זגים זה מזה עד שנראו כשניים פסול. אפילו לא נחלקת יומת עליונה בעניין שיפסה לולב מכוח נחלקת יומת. יש לו כמין קוצים בשדרו שנצמח ונקבץ או שהוא עקום לפניו, שהרי שדרו כגב בעל חטוטרת פסול. כן אם נעקם לאחד מצדיו פסול, אבל אם נעקם לאחוריו כאשר שזוהי בריאתו. אני חייב להגיד לגבי העניין הזה של הנעקם. קודם כל, לולב הוא אף פעם לא ככה. לא אף פעם, יש כאלה ככה, בייחוד הקטנים. אבל לולב בדרך כלל הוא כזה. וברור שזה נקרא ישר. לא קיצוני. בדרך כלל יחסית ישרים. רובם יחסית ישרים. זה לא מדויק. תלוי בשלב הגידול. בשלב הראשון שהוא קטן הוא ישר לגמרי. וככל שהוא גדול יותר, אז אתה תמצא בו יותר עקמימות. העקמימות הזאת זה לא חטוטרת. ברור שזה קשר. זה גם תלוי מאיפה לקחו. עכשיו, גם לגבי הדבר הזה, צריך להבחין האם זה גדל ככה, או שזה יתעקם. ברוב המקרים שאנחנו רואים לולב לפה, זה פשוט יתעקם. קחו אותו, תיישרו אותו. עם כל הכבוד. יש, זה גם מצוי, כי יש בדקל, הלולבים שבדרך כלל כותפים אותם, זה לולבים במרכז הדקל. נכון. יש לולבים שצורכים כמו חזירים כאלה מעלימטה. נכון, נכון. האלה מעלימטה, אתה יכול לראות ברחוב, הם צומחים הרבה פעמים ממש, ממש כמגל. ואז אתה רואה מה זה מגל, אבל בדרך כלל זה כבריאתו, אז אפילו זה לא בעיה. כי זה ממש כבריאתו. בקיצור, אני לא אומר לא לבדוק שזה ישר. הנקיות צריך שזה ישר, אבל ישר בצורה טבעית.
כמו שהפשוט ביעל זה לא ישר אלא זה ככה, גם פה ישר זה דרך גדילתו, ולא כל שינוי זה פוסל. ומי שעושה את זה, אז פשוט הוא לא מבין מה זה לולב, הוא חושב שלולב זה פלסטיק, אז שיקח פלסטיק ויטול פלסטיק. לולב זה דבר טבעי, וצריך לדעת מה זה דרך גידולו, ומן הראוי ללכת לעצים ולראות. אם כפוף בראשו פסול, ודווקא כששדרו כפופה, אבל עליו כופין בראשו, כמו שדרך להיות הרבה לולבים כאשר, תשימו לב, אם זה רק העלים, כמתחילים, אין בעיה. מה הבעיה? השדרה. תשימו לב כמה הלכות של מרן מחוברות לדרך הגידול, וכמה הלכות של הרמ"א מנותקות. ואין ספק שמרן שהיה בארץ ישראל וראה את העצים, אז לכן הוא לא חשש לאותם שיטות חריגות. ואני חושב שמן הראוי מלכתחילה להיעדר, אבל צריך לדעת, כפי שהרמ"א אומר, שזה לא מעיקר הדין. דיני הדס. הדס שנקטם ראשו כשר. אומר המשנה ברורה, היינו העץ. אבל בעלי לחוד לא שהכלל נקטם ראשו. כשר שמביא מחלוקת בזה, לפי שאין לקמן סיפיות מביא מחלוקת, כפי ששני סיפים הראשונים אלו הוא לשון הרמב״ם, ואילך הוא לשון הטור, ונמשך ככה לחר לשון הרמב״ם, אגב שאר הדינים. פה הוא מביא את לשון הרמב״ם שבהדס אם נקטם ראשו כשר. נשרו רוב עליו אם נשתרו ג' עלין בקן אחד כשר. בסעיף י' זה מחלוקת הנקטם ראשו. כן, כן, אנחנו נגיע לסעיף י'. אז הוא אומר, נשרו רוב עליו אם נשתרו ג' עלין בקן אחד כשר. הדבר הזה זה שיטת הרמב״ם, ואם אתם יודעים, כמו שאמרתם, עושים ביזנס, אז מוכרים לנו הדסים א' בשיעור חזון איש ושיעור רב חיים נאה, ובכל אחד מהשיעורים האלה יש לנו שרוב עליו הם משולשים. מעיקר הדין מה רואים? שלא צריך. אם נשתרו ג' עלין בקן אחד כשר. מה הכוונה בקן? שיצאים באותו מקום. כן. היו ענביו מרובות מעליו. זה גמרא. זה גמרא, זה ברייתא למעשה, בגמרא בדף ל"ב. הענבים זה הפירות של ההדס. ולפעמים יש מצב שיש יותר ענבים מעלים. אם ירוקות כשר ואם אדומות, שזה הצבע של הפרי, או שחורות פסול, ואם מעטן כשר, ואין ממעטין אותם ביום טוב לפי שהוא כמתקן, עבר ולקטן או שלקטן אחד אחד לאכילה, הרי זה כשר. ופה יש דיון גדול במרכבת המשנה בכל שיטת הרמב״ם. שיטת הרמב״ם זה מכיוון שאם היה לו אושן האחרית איזה הכשר, לכן זה לא פסיק רישה. וזו גם שיטת הרעבייה שמופיע על פי רש"י בזבחים, שמותר לזלף בטיפין אבות, מכיוון שאם הוא יזלף בטיפים דקים זה לא יחבא על המזבח. לכן זה לא מוגדר כפסיק רישה. וההגדרה הזאת היא הגדרה מדהימה לפסיק רישה. מכיוון שאם אנחנו ניקח פסיק רישה כשאלה של פיזיקה עכשיו, ואני לוקח כיסא וגורר אותו, אז זה פסיק רישה. 100% שזה יעשה חריץ. אני יודע שיש פה מסה של חצי קילו, מקדם חיכוך מסוים, איך הנוסחה? מיו, אם, ג'י, נכון? ואז מילא, אני יודע שיהיה חריץ. אני יודע שיהיה חריץ. אז מה פתאום? אלא מה התשובה? מכיוון שאני יכול להרים ולשים את זה, לכן גם אם אני אגרור ו-100% יהיה חריץ, זה לא נקרא חריץ. מה שאני אומר, תלוי מחלוקת ראשונים גדולה בסוגיה בפרק שני במסכת שבת. אבל אפשר להוכיח ממרכבת המשנה שזוהי שיטת הרמב״ם, אפשר להוכיח בריבש שזוהי שיטתו, אפשר להוכיח ברש"י וברעבייה שזה שיטתם, ואני חושב שאם לא מגדירים כך, מגיעים למציאות שכמעט כל דבר זה פסיק רישה. חוץ מ... אני לא יודע מה. כי בסך הכל תבדוק ותראה אם יהיה או לא יהיה. פסיק רישה, אני קורא לזה פסיק רישה עצמותי, שאתה לא יכול להגיע לתוצאה בלי זה, רק זה מוגדר כפסיק רישה. אבל אם היינו עוסקים בזה, היינו דנים עכשיו עם מרכבת המשנה המדהים של, והארוך והיפה יפה בשבת, ועכשיו במוצאי יום הכיפורים אין לנו מקום להאריך. אבל ברוב המקרים האדם בעל חוש טבעי יודע אם יעשה חריץ או לא יעשה חריץ. ואם כך אתה יכול לאסור המון המון דברים בגרירה, וזה לא שמענו את זה. ענף את צוות אמור בתורו והדס שעליו חופין את עצור כגון ג' עלים לא יותר בגבול אחד, אבל אם היו שני עלים בשווה זה כנגד זה, ועלי השלישי למעלה מהן אין זה אבות, אבל נקרא הדס שוטה. כלומר אנחנו צריכים שג' עלים יהיו מאותה נקודה. מה נקרא מאותה נקודה? נחלקו האחרונים. אני חושב שאין ספק שההבנה הפשוטה שזה באותו קו, זה לא הכוונה אם אחד טיפה עליו והוא עדיין באותו קו, זה לא... ואפילו בשעת הדחק, והיא כמה אדמה בגמרא דקשר, ועל כן נוהגים באלו המדון דחתחילה לצאת באלו ההדסים המובאים, ואין ג' עלים בגבול אחד. ויש מי שכתב, דהדסים שלנו אין נקראים הדס שוטה, הויל והם בית על גב
בית ואינם כהדס שוטה נזכר בגמרא, ולכן נהגו להקל כמו שכתוב מארי קולון בתשובותיהם. מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שבית בחוץ לארץ לא היה, ולכן הם הקלו, ולכן מוצאים פה, זה טוב לחידון, הרימה תמיד מחמיר, מתי הרימה מקל? מי שרוצה לשאול. בהלכות ארבעת תמינים יש הרבה קולות של הרימה. מצד אחד הוא מחמיר לגבי התיומת, ומצד שני, לגבי הזה אנחנו רואים שבפועל, בגלל שלא היה, הוא מאוד מקל. יצאו הרבה בקן אחד ונשרו מהם עד שלא נשארו אלא שלושה בקן אחד כשר. אפילו נשרו רובם כגון שהם זין ונשרו מהם דל ונשארו ג'. למצווה בעינן כל שיעור אורך ההדס שיעבוד, ולעיכובה ברובו ואפילו אינו ברושו. זה מה שאמרתי לכם לגבי המכירה. הלמצווה זה הטור בשם הראש, שהוא מכריע כדעת הרייבד, שמלכתחילה צריך שכל שיעור אורך ההדס יעבוד. ואני חייב להגיד, אבות הכוונה שהעלים יחסו אחד את השני, זה הכוונה אבות. ואני באמת חושב שפער המחירים, גם אם אתם תגידו עושים ביזנס, זה לא מדויק, כי קשה מאוד לגדל את זה, ומשקיעים הרבה מאמצים, ודווקא בהדסים אין ביזנס יותר מדי, כי זה, באתרוג זה הרבה דווין, אז יש פה הרבה, מישהו סיפר לי שפעם הוא הלך לקנות אתרוג, מה הוא עשה? הלך מרחוק, הסתכל איזה אתרוג הוא רוצה, את האתרוג הכי מעודם, ואז הוא בא למחיר, אומר, תגיד לי, כמה שווה הפרי הזה? אמר לו, מחיר נמוך, שילם לו ולקח. שהמוכר רואה, שאני אומר, וואי, איזה אתרוג יפה הוא. אז מה הוא אומר? וואי, אם תחליט כזה אתרוג יפה, אני אמכור לך אותו בהרבה כסף, כי אז אתה תרגיש טוב שקנית בהרבה כסף. אז אותו אחד עשה תרגיש. לצערי הרב, זה באמת, אני לא אוהב שעושים ביזנס מכל הדברים האלה, אבל בהדסים בסך הכל יש מחירים קבועים, והמחירים הם לא בשמיים, ואני כן חושב שמן הראוי שאדם כן יעדר, שיהיה לו הדסים כמו שצריך. לגבי השיעור, אני לא אומר להדר בשיעור חזון איש, כי צריך לדעת שהשיעור האמיתי זה השיעור הקטן. יש סיפור יפה שהחזון איש הגיע לאחיו בבני ברק, ואשתו של אחיו הוציאה גביה לקידוש. והחזון איש אמר, אין בזה שיעור, תביא לי גביה אחר. כי לחזון איש היה שיעורים גדולים. אז אשתו של אותו אחד הייתה בת, אני לא זוכר קראו לו, של הרב של וילנה. אז היא אמרה לחזון איש, אבא שלי היה רב של וילנה 50 שנה, ואת הקידושים הוא היה עושה בגביע הזה, ואתה לא תגיד לי שהוא לא יצא ידי חובה. עכשיו אם אתה רוצה, קח גביע אחר. ואני מכיר סיפור אחר, הרב גוסמן, שהיה מגדולי הדור, פליט שואה, שבא אליו מישהו בשבת, והוא נתן לו גביע לקדש. אמר לו, החצוף הזה, תבינו, זה, הרב גוסמן היה דיין אצל רב חיים אויזר בגיל 23. היה מגדולי עולם, שרב חיים אויזר היה מחלק את השאלות שהוא היה מקבל לבית דין שלו, אז הוא היה נותן, אתה תכתוב על זה תשובה, הוא היה מחלק את התשובות. הרב גוסמן צעיר, הוא מקבל, הוא רואה שאלה מהרבי מגור. אז הוא מחזיר את זה לרב חיים אויזר, הוא אומר לו, זה מהרבי מגור, תענה אתה, מה אני, אתה צריך להבין. אמר לו, רב חיים אויזר, תענה אתה. התבטא הרב גוסמן ואומר, כבוד כמו שהיה לי אצל רב חיים אויזר לא יהיה לי, ולכן לא מעניין אותי יותר כבוד בעולם. אחרי השואה וכל מה שהוא עבר, הוא ברח מזה בצורה מאוד מרשימה. בקיצור, אז הוא הוציא לו גביע, אז הוא אמר, אין בזה שיעור. אז הרב גוסמן הלך, הוציא לו גביע גדול, אמר לו, תקשיב לי. בגביע הזה ראיתי והתחיל למנות לו את כל גדולי הדור, את רב נחמן זמבה ועוד, הרבה גדולי עולם, עשו קידוש בכזה גביע. אבל אתה לא רוצה, קח את זה, נתן לו. זה נקרא עם הארץ. אתה נמצא אצל אחד מגדולי עולם, והוא נותן לך, כבוד התורה לא יותר חשוב מחומרה? לא, באמת אני לא מבין. הוא על שיעור חזון איש בעירובין, משהו ששמענו בשנה שעברה. שבקונטרס השיעורים של החזון איש, הוא כותב שבירושלים הקלו בפרצה על פי שיעור חזון איש, ואני לא מאמין שזה נכון. אני חייב להגיד. ואם הם הקלו, אני לא הייתי מקל. גם פה צריך לדעת, אני, אם אתם שואלים, משתמש מלכתחילה בשיעורי חזון איש. בחיים לא הייתי מקל בפרצה, כי אני חושב שזה לא מעיקר הדין. אני לא חושב שזה מעיקר הדין. בחיים לא הייתי מקל בפרצה על זה. בחיים לא. טוב, הלכה ויבשו עליו פסול כמשו כשר. שיעור היבשות אפילו אם נפרח בציפורין, אם עדיין ירוקים הם כשר, ואינם נקראים יבשים, אלא כשילבינו פניהם. יבשו רוב עליו ונשתער בראש כל בד מהגימל, בדין כן אחד ובו גימל עלים לכין כשר. ויש מפרשים שאפילו מהגימל שבחד קינה יבשו שניים, ולא נשאר כי אם אחד לך כשר, והוא שיעלה שהוא מורכב על שניהם. אם אותם עלים שלא יבשו הם כמושים, יש פוסלין ויש מכשירים. ומורכב על שניהם? כן. יש פה ופה עוד שניים, אז אם הוא מקבל שניים זה קשה.
נקטם ראשו זה הלכה י' שאמרנו, כאשר אפילו לא עלתה בו תמירה והוא עדין לייבש ראשו, ויש פוסלין. מי זה יש פוסלין? זה הרייבד בהשגות. ומה הלשון שלו? כבר הופיע רוח הקודש בבית מדרשנו מכמה שנים, ואלינו שהוא פסול. ומרן המחבר לא מתרגש מרוח הקודש, כי תורה לא בשמיים. יש שוט מן השמיים, זה לא הביא לו סיבה שיפסקו כמו. וזה שהתגלה רוח הקודש בבית מדרשו של הרייבד, זה לא סיבה לפסוק כמו. וזה לא סותר שהתגלה רוח הקודש בבית מדרשו. כמו שיש, אני לא בטח נכון, אבל קראתי שיש ספר אחר שהרייבד מביא לך, כאילו מביא אוכלת מהגמרא, למה זה נכון? ודאי, זה רוח הקודש, זה רוח הקודש. אם אין לו אלא, גם לנו יש רוח הקודש, מה אתם חושבים? אם אין לו אלא הדס שהנבא מרובים מעליו ביום טוב, נוטלו ואינו מברך עליו. דיני ערבה, ערבי נחל האמור בתורה. אני חייב להגיד לכם משהו, משהו יסודי על הערבה. אתם יודעים שהמדרש אומר שאתרוג זה הצדיקים, והערבה מה זה? אני המום מזה שמקימים שכונה שקוראים לה אחוזת אתרוג. זה פשוט מזעזע. במרכז שפירא יש שכונה, קוראים לה אחוזת אתרוג. כשהקימו אותה אני כעסתי מאוד. כעסתי עליהם, אמרתי, איך אתם לא מתביישים? אנחנו לוקחים את כל ארבעת המינים ומאגדים אותם, כי אנחנו לא מבדילים בין מי שמושל לערבה לאתרוג. את כולם אנחנו שמים ביחד. פה קוראים לזה אחוזת אתרוג, זה פשוט מזעזע בכל קנה מידה. יש סיפור יפה שהרב יואל בן נון הלך עם רב צבי יהודה ועברו דרך כיכר השבת והם דיברו שם על הצדיקים, על אתרוג, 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 אתרוג. ורב צבי יהודה, אתם לא זוכרים את זה, אבל היה לו מחלות ברגליים, הוא היה הולך עם נעלי בית והיה לו קשה ללכת מאוד. פתאום רב צבי יהודה תפס את היד של הרב יואל בן נון ומשך אותו במהירות והתחיל לרוץ איתו. אמר, אני לא יכול להיות פה. הוא אמר, הערבה היא חלק מעם ישראל, פה מדברים רק על אתרוגים. אנחנו צריכים מאוד מאוד להיזהר מכל היוהרה הזאת. אתרוג זה אל תבואני רגל גאווה. נכון, אל תבואני רגל גאווה. סבי, אמרתי לכם, זיכרונו לברכה, היה לו ארבעת המינים מאוד מהודרים, והיה לו עוד ארבעת המינים מאוד פשוטים. בבית הוא היה נוטל את המהודרים, ולבית הכנסת הוא היה הולך עם ארבעת המינים פשוטים. צריך לדעת, היום יש הרבה יוהרה ואנחנו צריכים להיזהר מאוד בענווה. נקטם ראשו כאשר, טוב את זה ראינו, אם אין לו אלא הדס ענווה מרובים גם ראינו, ערבי נחל, אמור בתורה, הוא מין, אנחנו בתף ראש ממזיין, הוא מין ידוע נקרא כן, עלה שלו משוך כנחל ופיו חלק וקנה שלו אדום, ואפילו בעודו ירוק כאשר, ורוב מין זה גדל על הנחלים, הרי נקראו ערבי נחל, ואפילו היה גדל במדבר או בערים כאשר, ויש מין אחד דומה לערבה, אלא שעלה שלו עגול ופיו דומה למסור, וקנה שלו אינו אדום, וזה הנקרא צפצפה, והיא פסולה, ויש מן ערבה שאין פי העלה שלה חלק ואינו כמסר, אלא יש בו תלמים קטנים עד מאוד, כמו פי מגל קטן וזה כשר. אנחנו צריכים להבחין, יש בערבה כל מיני סוגים, ויש כאלה שיש להם קצת זיגזג, זה כשר, אבל את הצפצפה הוא לא כשר. אנחנו מדברים על ערבי נחל. אז כל סוגי ערבה כשרים? כן. יש גם ערבה בוכייה וכאלה. ערבה שיבשה או שנשרו רוב עליה או שנקטם ראשה פסולה, אבל כמושה או שנשרו מקצת עליה כשרה, והרמב"ם מכשיר בנקטם ראשה. רמב"ם לשיטתו בזה כל הזמן. דברים הפוסלים באתרוג ובו כבית סעיפים. אתרוג היבש פסול ושיעור היבשות כשאינו מוציא שום לך. כלומר, אתרוג אתה יכול לשמור משנה לשנה, בטח במקפיא. ויבדוק על ידי שיעבור בו מחט ובו חוט, ואם יש בו לך ייראה בחוט. אבל עכשיו הוא יחסר, אז איך זה? אם הוא יבדוק כמחת, נכון? ואם יש בו לך, הוא כשר, נכון? שיעשה נקב לא מפולש. יקשו האחרונים, תראו במשנה ברורה. ואם כן, יהיה נקב מפולש, הוא פסול. לדעה הראשונה שבסעיף ב', אפילו בלא חיסרון. ותרץ המגן אברהם שתוכב המחת קצת במקום עובי שלה, דיינו במקום חוד הנקב, ועל ידי זה ייכנס קצת מן החוט אימה, כשמוציאה יראה בחוט, ואין כאן נקב מפולש. ויש שתרצו את המפולש לא נקרא, אלא כשניקב ברוחב האתרוג מעבר לעבר, אפילו שלא כנגד חדרי הזרע. אבל כשניקב בעובי שלו מצד אחד, דיינו לאורך האתרוג מעוקצו כלפי חותמו, ואינו מגיע לחדרי הזרע, וזה יש לומר דקו לאלמה לא מקרה מפולש. בוודאי אנחנו לומדים מזה,
שאם זה לא מפולש ויש רק זה, זה קשר. היום לוקחים אתרוג, רואים איזה משהו נקב, פוסלים אותו. אז מה זה מפולש? צד לצד. אבל אם זה לא מפולש, זה קשר. זה לא חסר. אבל אבא, אני חושב שבא עצמו או ליד הגימא? אני חוזר עוד פעם. מקשו האחרונים, כותב המשנה ברורה בסעיף ג' ואם כן יהיה נקב מפולש ופסול לדעה ראשונה שבסעיף ב' ואפילו בלא חיסרון ותרץ המגן אברהם שתוכב המחת קצת במקום אובי שלה דהיינו במקום חור הנקב ועל ידי זה ייכנס קצת מן החוט אימה כלומר הוא תוכב את זה מהמקום של הנקב דרך אגב במקום של הנקב זה הרבה יותר עבה כי שם זה לא חד בדרך כלל ושם יש חוט ואין כאן נקב מפולש הוא אומר זה לא נקב מפולש זה יכול ליצור חור רציני מה? שאומרת אפילו שזה יוצר חור רציני כן וזה קשר, זה מה שאמרתי, לא כל, לא כל חור, זה קשר, זה משגע אותי, אנשים לא יודעים הלכה. בשער הציון כותב, ביקורי יעקב בפירוש דברי התז, ודדה, פרי מגדים מצדד, דלדעת התז, אם ניקב האתרוג במקום הקצר שלו, אפילו נקב מעבר לעבר, זה לא נקרא מפולש. ובעינן אף לדעה ראשונה שיהיה בו חיסרון. דעת המגן אברהם מנוקד, אף שלא כנגד חדרי הזרע, כיוון שעל כל פנים הוא מנוקב מעבר לעבר, מי כמפולש. האתרוג יש בו מקומות שזה לא בחדרי הזרע, כי הוא עבה. אז אם אתה עושה למעלה, אז יש דעות שזה בכלל, אבל בוודאי אם זה לא מפולש, כולם יודעים שזה קשר. אז אם איזה קוץ נגע בזה ועשה, זה לא פוסל. היום פוסלים אתרוגים, אני לא יודע, אנשים החליטו לגנוז את השולחן ערוך, ופשוט לא יודעים הלכה. חסר כלשהו לא פוסל אותו? זה לא נקרא חסר. אתרוג שניקב נקב מפולש כלשהו פסול ושאינו מפולש אם היה כאיסר פסול מה זה איסר? אומר המשנה ברורה ואם חסר כלשהו רוצה לומר אם חסר אז אפילו הנקב הוא קטן ביותר והוא כלשהו גם כל פסול עניין יום טוב שני שפיר דמי לברך עליו כל שאינו מפולש ואינו חסר בכאיסר כאיסר מה זה האיסר הזה? אומר הבאר היטב, אבל פחות מאיסר ואין שם חיסרון, גון שנעת שם יתד קשר, כלשהו פסול אפילו בנו, ויש שומרים, הוא הרייבד, סבירה לדטרטל הראו אותה בעינן, מפולש וחיסרון, ולא חיסרון קשר בכל גבינה לפי הרייבד. כלומר, תשימו לב כמה מחלוקות יש פה, וכמה אנחנו מחמירים, אבל כולי אלמה לא פליגה שבלא מפולש, וזה לא כאיסר, זה קשר. ויש שומרים, דגם בנגל מפולש, בעינן חיסרון משהו, שאינו מפולש בחיסרון כאיסר. אז במפולש זה גם כן יש שומרים. מי זה יש שומרים? זה בשם רך, וכן כתב הרייבד. ואז מגדולי הראשונים יש פה מחלוקות. אומר הרמ"א, ונהגו להכשיר הנקבים שנעשו באילן על ידי קוצים, אף על פי שיש בהם חיסרון, שזהו דרך גדילתם, תרומת הדשן. קלטתם? בעץ האתרוג יש המון קוצים. אני באמת ניסיתי, כשהאתרוגים יישמרו יותר, אז לזמור מסביב ל... להתרוג את כל העלים וכל הקוצים בשביל שלא יעשו את זה, אבל מעיקר הדין זה בסדר. ובשעת הדחק יש להקל כסברה האחרונה להכשיר חיסרון שאינו כאיסר ואינו נקב מפולש. כך כותב הרמ"א. כלומר, צריך לדעת, לא כל דבר פסול. כשגרתי במרכז שפירא, הרב דרוקמן גם כן מחלק ארבעת המינים לחצי עולם. בקיצור, אז באתי עם הורי שהיה ילד קטן, אז הרב דרוקמן נתן לו אתרוג. אז הורי לוקח אותו. הרב זה פסול, מחזיר לו. לא כל כך מהר פוסלים, מוריי ורבותיי. לא כל כך מהר פוסלים. מפולש. יש מפרשים כפשוטו. דהיינו שניקב מצד זה לצד זה. ויש מפרשים שכיוון שניקב עד חדרי הזרע שהגרעינים בתורו, מקרה מפולש. זה, שזה יהיה עד חדרי הזרע זה המון, כי אתרוג יש לו אובי... ממש כזה. הקוץ אף פעם לא מגיע לחדרי הזרע. זה מאוד קשה. כלומר, להגיע לחדרי הזרע זה דבר מאוד לא מצוי. אתה יכול לסביר את הגיום הכוי השיטה השנייה? שעד חדרי הזרע נקרא מפולש? לא. לא. יש מי שאומר שגם אם זה לא מפולש, אם זה הגיע לחדרי הזרע זה כבר פוסל. אני אסביר לך את ההגיון שבזה. הפרי הוא מורכב מהקליפה ומבפנים. אז יש מי שאומר, אם זה הגיע לבפנים, זה פסל אותו, כי זה פרי... כל המגמה בפרי שהקליפה תשמור עליו. אני חושב שיש בזה היגיון רב. אני לא רוצה כרגע להאריך בכל שדיוני הקליפות. אז אנחנו רוצים להיות בעצם הקליפה. כן. אבל ככה הוא סובר, כי זה יש שומר ויש שומר. כן.
מה פוסקים בפועל? מה? הוא מפולש ומפרשים כפשוטו אדם שנקרא מצד זה לצד זה, זה הוא פוסק. ויש מפרשים סתם ויש מפרשים, זה הלכה כסתם. לא סתם, יש מפרשים ויש אומרים, אז יש אומרים השני. אז אני רוצה להגיד. מה פוסקים? חיסרון משהו? יש מפרשים שהוא מביא, שכיוון שנקרא את חברי הזרע, אני אסביר מתי הוא כותב יש מפרשים ומה הכלל בזה. זה חשוב מה שאתה אומר. קודם כל, תסתכלו בספר יד מלאכי, ששם הוא מסכם את כל הכללים. אבל אני כבר מודיע לכם, הכללים האלה ברבון מוגבל. אני רוצה להסביר למה ברבון מוגבל. כותב הרב בן ציון אבא שאול, בשו"ת אור לציון, יש לו כמה סימנים ראשונים בתחילת השו"ת שמדבר על כללי מרן. והוא טוען שמרן הביא כמה דעות כי הוא לא רצה להכריע. ולכן הוא טוען, יש סתירות אצל השולחן ערוך ולא צריך לתרץ סתירות, כך הוא טוען. תפיסה מאוד מעניינת בדבר הזה. אבל אנחנו צריכים כהנהגה לדעת מה מלכתחילה, לכן אני לא שולל את הכללים. אבל גם אם כן, הדעה השנייה לא נדחתה בעולם הראיות. הוא לא סתם הביא את זה, כי הוא רצה שנוכל לסמוך על זה. עכשיו, יש כלל. לפעמים הוא מביא, יש שומרים ויש שומרים. לפעמים הוא מביא, סתם ויש שומרים. ולזה יש שני סוגים. סוג אחד, שמחלוקת בין הסתם ליש שומרים. סוג שני, שהיש שומרים זה מישהו אחד אמר את הדעה, וזה לא כתוב בשום מקום. אבל לפעמים הוא אומר דבר שהוא טריוויאלי. בגלל שהשולחן ערוך הוא ספר מדויק, ורק מישהו אמר את זה, אז הוא אומר, יש אומרים. אבל אותה אמירה היא מוחלטת. ולכן לעניות דעתי אני לא מקבל שיש כלל. יש אומרים שהוא מביא, שצריך לפסוק ככה. כי במקרה אחד כתב, אבל זה ההיגיון. בעיקר הניחו לו להתגדר לאותו אחד. יש אומרים שזה מחלוקת. לגבי יש אומרים הזה, אני לא יודע אם זה מחלוקת, ואני אסביר איך צריך לקרוא לעניות דעתי. מרן פוסק, מפולש יש מפרשים כפשוטו דיינו שניקב מצד זה לצד זה. ויש מפרשים, היש מפרשים זה ראש בשם ירושלמי, שכן פרש רי וכן כתב הרן, שכיוון שניקב עד חדרי הזרע שהגן מתרום, מקרי מפולש. עכשיו, באמת כפי מה שהוא כותב, דיינו שניקב מצד זה לצד זה. אבל יש מפרשים, הוא יכול לקרוא לזה מצד זה לצד זה, אתה מבין? פה נראה לי שזה מחלוקת, את האמת, נראה לי שזה מחלוקת, אבל זה באמת, טוב, אתרוג שנימוח כל בשרו מבפנים. מה פסקנו בשיעור חיסרון? שיעור חיסרון, האם זה... קיסר, קיסר. לא כמו על הראשונה שלא חסר כלשהו פסול? לא, אבל גם אם נחמיר, זה רק במפולש מצד לצד. במפולש מצד אחד, זה ודאי קיסר. וזה רוב השאלות שלנו. ולכן לעניות דעתי אנחנו פוסלים יותר מדי אתרוגים. זה חסר ולא מפולש, יש הבדל. יש חסר, חסר זה משהו אחר. פה, כשאנחנו מדברים על מפולש, זה לא חסר. מפולש מן הסתם שהוא יחסר. אם הכנסת מחט מצד לצד. זה לא חסר, זה לא חסר. נסדק הוא לא מראשו... חסר דווקא לא כזה זה, כי אם, לא יודע, זה נפל על איזה שפיץ וזה קילף טיפה מהקליפה, אז זה חסר משהו. אז זה יש הבדל בין אם זה לבין קוץ, כי בקוץ זה דרך גידולו, ופה זה חסר. ולכן צריך לדעת ולבחון היטב איך זה. אפשר לראות, למי שרואה הרבה אתרוגים, יכול לראות את זה. נסדק הוא לא מראשו לסופו, אפילו אינו חסר כלום פסול, אבל נשאר בו שיעור למעלה ולמטה. אפילו כל שהוא כשר, זה בנסדק. דרך אגב, איך יכול להיסדק? זה לא מצוי גם. ויש מי שאומר דווקא מלמטה, ובחותמו אפילו כל שהוא פסול. זה, אנחנו בדרך כלל מחמירים בחותם יותר, ויש מחמירים לפסול בנסדק רובו, וכל שלא נסדק רוב קליפתו יאבן, לא מקרה נסדק. הלכה ו', נקלף, הקליפה החיצונה שלו, שלא מחסרו, אלא נשאר ירוק כמות שהוא בריאתו, אם נקלף כולו פסול, אם נשאר ממנו כל שהוא כשר, ויש אומרים שצריך שיש דרך כסלע. הקליפה החיצונה, לא כל כך ברור לי מה זה הקליפה החיצונה. כותב המשנה ברורה, הקליפה הדקה שהיא כמין גליד על האתרוג, ואין כאן חיסרון בגופו של אתרוג כלל. עדיף לא לקחת אתרוג כזה. כן, לא יודע על מה. זה לא דברים שמוכרים. ניטל דדו והוא הראש הקטן ששושנתו בו פסול. יש מחמירים, אם ניטלה שושנתה, דהיינו מה שאנו קוראים פיטמה. וטוב להחמיר במקום שאפשר. מעוליניין דינה אין לפסול, אלא אם כן ניטל הדד, דהיינו עץ ראש הפיטמה עליו. והראש נקרא שושנתה, וכל זה דווקא שנתלה, אבל אם לא היה לו דד מעולם, כאשר וכן רוב האתרוגים שמביאים במדינות אלו. תסתכלו במשנה ברורה, כיוון שכך היא דרך בריאתן וזהו דרך גדולן. אין לכנותם בשם חסרים או שאינה נדר, וניכרים הם, כי יש במקום פתמה כמו גומה מתחילת בריאתו, וכתב בקרוא יעקב, וזה דווקא רק כשיש גומה מעט,
שאין כאן פסול רק משום חסר, וכוונתי מתחילת בריאתו הוא כן, ולא נחסר ממנו כלל, לא מקרסר. לפעמים יש גומה עמוקה שחללה את חדרי הזרע, וניכר על ידי שיכניס את אור החלל מחט או שר דבר דק. וזה נראה זה פסול גמור, שהרי ניקם בתולדה פסול, כל היחיד ניקם פסול. שיש כאלה באמת שאין להם פיתם, אבל יש כאלה שהפיתם נופל בדרך גידולו. ואתה יכול לראות את זה, ולעניות דעתי גם זה קשה. אתה יכול לראות את זה היטב, האם זה נשבר או האם זה לא היה לזה. באמת, מלכתחילה אני לא אוהב לקנות את רוגם פיתם. למה להסתבך? אתה רואה על המקום. אתה רואה על המקום אם זה נקטע. אתה אפשר לראות. אם זה נקטע קודם, אז יש גליד על זה. אתה רואה, זה לא... אפשר לראות, בקלות אפשר לראות. עלתה חזזית, פירוש ילפת או חזזן. ניתן לעץ שהוא תלוי בו באילן מעיקר האתרוג, ונשאר מקומו גומה פסול. כלומר, האתרוג, זה העוקץ, צריך מסגרה לחתוך, ולא, אם זה ניתן, זה פסול. אומר הרמה, ואם נעטל קצת העץ ונשאר עובי כלשהו, שכל רוחב הגומה מחוסה קשה, כלומר, לא צריך שיהיה שם מתפתיד. ולכן, לעניות דעתי מלכתחילה, עדיף לזמור צמוד, עדיף לזמור צמוד לדעתי. למה עדיף לזמור צמוד? כי אם אתה משאיר, אז אחרי זה מקבל מכה, זה יכול לשבר. לכן עדיף לזמור את זה בצורה הזאת. הלכה תטלתה חזזית, פירוש, תרגום או ילפת או חזזן. אומר המשנה ברורה, בין בתלות שבין מחובר אלא בעינן שגבוה משאר האתרוג. אני רוצה להסביר, יש באתרוגים כל מיני דברים עליהם. ואנשים חושבים שכל דבר זה חזזית. מורה ורבתי, לא כל דבר זה חזזית. חזזית, אתה ממשש ואתה רואה משהו ממש גבוה, זה כמו איזה... גבשושית. אבל מה שנקרא בלטלח, אתם יודעים מה זה? אלים. זה אלים, אז גם כן אם אתה נוגע אתה מרגיש את זה, אבל זה לא נקרא, זה לא חזזית. ואנשים חושבים שכל דבר זה חזזית, לא כל דבר זה חזזית, ואי אפשר סתם לפסול את רוגים. אלים ל... איך אני אומר? חזזית זה איזה תולעת שיוצרת שכבה טיפה עבה, ואז אתה רואה שזה... לא נתקלם היום בתרוגים עם חזזיות. כמעט ולא, כן. בטח זה כאילו שזה נראה מין פסין, מין פסין דבר. אתה חזזית, אתה בבית מקומות פסול, ואם במקום אחד, אם עלה על רובו, פסול, ואם על חותמו אפילו כלשהו פסול, וחותמו היינו ממקום שמתחיל להתקצר ולהתחדד כלפי ראשו. יש אומרים שזה, שבית וגימל מקומות פסול היינו דווקא כי שנתפשט הנימור ברובו על פי, אף על פי שבשטח הברבורות הוא מיעוט, אבל במיעוט כגון שכולם מצד אחד של האתרוג כשר, יש פוסלים אפילו במיעוטו של צד אחד, עדיף לא לקנות כזה אתרוג. אם הוא מחצה על מחצה במקום אחד, יש מכשירים ויש פוסלים. מי חותמו ואילך די ממקום שמתחיל לשפה על הפתמה, פוסל חזזית, וכל שינוי מראה בכלשהו. כותב המשנה, כל שינוי מראה, וכל שינוי מראה סיף קטן ממהי, כגון שחור ולבן. מורה ורבותיי, זה שיגעון מה שקורה. אנשים לוקחים את רוג, יש נקודות שחורות. אז אומרים, כל מראה, אם זה מהחותם, זה פסול. עכשיו, קודם כל, רוב הנקודות השחורות, אם אתה נוגע ביד, אתה מעביר אותן. לא על זה מדובר. דבר שני, הראייה לא צריכה להיות בזרוכית מגדלת. היא צריכה להיות בעין. ואם אני לוקח את זה במרחק סביר ואני לא רואה, לעניות דעתי זה קשר. רוב הנקודות השחורות, אתה יכול להעביר אותן. בלי לפצוע את האתרוג ובלי כלום. כשהוא אומר מראה שחור, מתכוון שיש כאילו... ודאי, הבעיה שמי שקורא את המשנה ברורה בשטחיות, אז הוא חושב שכל נקודה שחורה בחותם, ומאוד מקפידים על זה היום על נקודות שחורות. ועל זה אני אומר שני דברים. אחד, נקודה שחורה צריכה להיות במרחק עין. לא שאני לוקח זכוכית מגדלת. זה דבר אחד. דבר שני, רוב הנקודות השחורות אני מעביר לכם אותן ביד. הם לא כלום. זה, אני לא יודע בדיוק מה זה, אבל יש הרבה נקודות שחורות. אורי באמת בא לאתרוגים שזה, הוא אומר לי, אני לא מבין, אצלך באתרוגים כל הנקודות השחורות יורדות בשנייה, אני רק שם. אני חושב שברוב האתרוגים זה עובר, אולי פחות, כי אצלי אין ריסוס, אז זה לא נדבק. בגלל זה, זה. אבל באמת, אני חושב שמן הראוי להקפיד שזה יהיה נקי. אני רוצה להגיד משהו על זכוכית מגדלת. ששימן שהתרב שלום אייזן, בבית ההוראה במאה שערים, כל אישה הייתה מביאה עדים, הוא היה לוקח זכוכית מגדלת. יום אחד אמרתי לו, תגיד לי, הרב, אין לך עיניים? שמה אתה לוקח זכוכית מגדלת? אומר לי, אתה צודק. אל תיקח זכוכית מגדלת. אומר לי, אני חולה סכרת, ואני לא רואה טוב, אני זקוק לזכוכית מגדלת. אתה רואה טוב, תסתכל בלי זכוכית מגדלת. זה מה שאמרתי לכם, שהירושלמים היה להם בריאות נפש, הם לא היו עצבנים. הוא נגיד זכוכית מגדלת כי הוא ידע מה הוא רואה ומה הוא לא רואה. וזה דבר נורמלי, בן אדם שלא רואה, כמו שבן אדם יש לו משקפיים. אתה לראות בכלל? מה? אתה לראות בכלל?
אני לא בדקתי לו בדיקת עיניים מה עד כמה הוא ראה כאשר הוא ראה עם זכוכית מגדלת. הערכה שלי הוא ראה טוב עם זכוכית מגדלת. אתם צריכים לדעת שבאותו זמן המון אנשים לא היו לובשים משקפיים והיו קוראים עם זכוכית מגדלת וכל מיני דברים כאלה. זה החלק מהתרבות, זה החלק מהתרבות, זה לא... אבל שאמרתי לו, הוא אמר, אל תקרא זכוכית מגדלת. וברור שכל האנשים, לפעמים זכוכית מגדלת מועילה, ואני אגיד לכם למה. לפעמים אתה רואה משהו ואתה לא יודע מה הוא. זה מאוד הגיוני להשתמש בזכוכית מגדלת. אבל לא צריך לבדוק את אתרוגים עם זכוכית מגדלת. לא צריך, ממש לא. יכול להיות דבר מסוים. זאת אומרת, לא יודע, זה חסר, זה מפולש. בסדר, קח זכוכית מגדלת, אני יודע מה. הרב, אבל אני עכשיו מוצא אתרוגים. אני רואה מרחוק, אני רואה קצת שחורים. אל תקנה. למה אתה צריך לקנות את זה? זה מה שאני אומר, תקנה יפה. מלכתחילה, למה שלא תקנה אתרוג יפה? מחותמו ואילך דהיינו מקום שמתחיל לשפע את הפטמה פוסל חזית וכל שינוי מראה. בכלשהו. יש מי שאומר שהוא עדין דייבש פוסל שם בכלשהו. חזזית הוא כמו הבעבועות ויש בו ממש שמקומו ניכר במישוש שהוא גבוה מהאתרוג. זה חוזר למה שאמרתי קודם. משנה ברורה כותב, הבעבועות יש אומרים דווקא שתי בעבועות. זה כנסת הגדולה בשם המבית. דבלם אחי אינו בכלל חזזית, אבל רבים מהאחרונים חולקים על זה. זה אליהו רבא בשם כנסת הגדולה, הם חולקים על זה. ודעתם דף הבעבוע אחד, כל שנראה לכל אדם לעין בלא הסתכלות, מקרי חזזית. שמעתם? נראה לעין בלא הסתכלות, אפילו בלי זכוכית מגדלת. גם המשנה ברורה מביא את מה שאמרתי לכם, על נראה לעין לא. חזזית הוא כמו בעבועות, יש בו ממש שמקומו ניכר במישוש שהוא גבוה מהאתרוג. ולכן, יש להכשיר אותו חזית שקוראים בשון אשכנז מול, לפי שאינם גבוהים משאר האתרוג. ויש מי שכתב, יש להכשירה מטעם נחשבים מראה האתרוג, מאחר דרגלים להיות הרבה כך. תרומת הדשן, זה הבלטלח האלה. אם עלתה בו חזית בעניין שפסול או שהוא מנומר, אם כשקולפו חוזר למראה האתרוג, כאשר אחר שנקרא ולא חסר כלום, נפל עליו מים בתלוש ותפח וסרח, או שהוא כבוש בחומץ או מבושל, או מנומר פסול. אם הוא שחור או לבן במקום אחד, פוסל ברובו. בשניים או שלושה מקומות דינו כחזית, יפסל אפילו במיעוטו. מקום שהאתרוגים שלהם כן שחורות מעט כשרים, ואם היו שחורים ביותר, כאדם קושי הרי זה פסול בכל מקום. העגול ככדור פסול, יש כאלה. גידלו בדפוס ועשהו כמין בריאה אחרת פסול. עשהו כמו בריאתו, אף על פי שעשהו דפין דפין כשר. התיום, דהיינו שגדל שניים דבוקים זה בזה, הכוונה תאומים, כשר. הירוק שדומה להסבע השדה פסול, אלא אם כן חוזר למראה אתרוג שמשאים אותו כשר. האתרוגים הירוקים שקונים אצלנו, טוענים שהם שמים אותם בין תפוחי עץ, הם נהיים צהובים, זה נכון. Yeah. אתרוג קטן פחות מקביצה פסול, אבל אם הוא קביצה, אפילו אם הוא בוסר, שעדיין לא נגמר פריו כשר, ואם היה גדול כלשהו כשר. דברים הפוסלים בארבעת המינים, זה סימן תף ריש מם תת. כל ארבעת המינים פסולים בגזול ובגנוב, בין לפני יוש בין לאחר יוש, אבל גזול וקנאו בלא סיוע מצווה, גון גזל עולה ושיפה הוא כשר, דקני בשינוי. בשינוי מייסה, ומי הוא לא יברך עליו. יש מי שאומר, זה לא נפסל גזול וגנוב, אלא לגנב ולגזן עצמו. אבל אחים קשיר בשער ימים חוץ מיום ראשון, שאין דין לכם. מי הוא? שום זה יש להיזהר, שלא יקצץ ישראל בעצמו, אחד מארבעת המינים שבלו לולב לצורך לולבו, דקרקע אינה נגזלת וסתם קוטים גוזלי קרקע הם, ויבוא בגזלה לידו. אלא יקצצנו קוטים ויקנה מהם בגלל שזה שינוי. ואין חילוק בזה בין ארץ ישראל וחוץ לארץ. החתם סופר שאלו אותו לגבי, יש תשובה של החתם סופר, למה אין לנו מצאת מצווה שקוצרים את החיטים? למה נותנים לגויים לקצור? עונה החתם סופר תשובה מאוד חריפה, שהשמירה היא מחמץ. אי אפשר לקצור בצורה שזה מחמיץ או לא מחמיץ. כתוב, ושמרתם את המצות ולא קצרתם את המצות. ואותם חסידים ששואלים אותו, אז הוא אמר להם, ואם אתם תקצרו, אז אתם תעברו על גזל, כי רוב הקרקעות גזולות. ולכן עדיף שהם יקצרו את זה, ואז זה נקנה בשינוי, ולא שאתם תקצרו את התבואה. זה על פי הרמה, זה אמר חתם סופר הזה. וכן שאול ביום אחד משום, ביום הראשון, משום דבעינן לכם. המודר ענה מלולב של חברו, מלולב של עצמו, אינו יוצא בו ביום ראשון, דלא הערבה שלכם. חן של איראני דרת של השרה ושל ישראל פסול, אבל של עבודה זרה, לחתכיה לא יטול, ומטל יצא מיום א' ואילך, דלא בעינן לכם. ודווקא שלא נתכוון לזכות בו, אבל אם נתכוון לזכות בו, הווה של ישראל דינו יוצא בו, ודווקא קודם שנתבטל, אבל אם נתבטל ביד אקום, אפילו הוא מכוון לזכות בו, אחר כך יוצא בדיעבד, כי גוי יכול לבטל את העבודה זרה. גנות הצעירים של עובדי כוכבים וכיוצא בהם מבתי שמה שהם. מותר ליטול משם עולב ושאר מינים למצווה, ואפילו האילן נטוע לפני העבודה זרה, כל זמן שאין עובדים את האילן.
כל אלו שאמרנו שהם פסולים מפני מומין שבערנו, מפני גזל וגניבה, ביום טוב הראשון בלבד, אבל בשאר הימים הכל כשר. ויש פוסלים בגזול כל שבעת הימים, ואחי נהוג. יש פוסלים בגזול, אומר המשנה ברורה, אז יש גוזלים ויש פוסלים, שטעמם דבל ימצא הבא בעבירה ואינו יוצא בו. כל שבעים ואחי נהוג, אבל שאול יוצא בו, מותר ליטול לולב של חברו בלא דעת חברו, מדין זכין. בשאר ימים, דניחא ליה שלמים ותצבע במונה, והוה כשאול. וחסר כשר בשאר ימים וניטל פטמתו ועוקצו דינו כחסר וכשר מיום ראשון ואילך. מי הוא? אם נקבו העכברים, לא יתלנו אף שאר ימים שום מאוס עד שיסיר ניקו העכברים. אבל אם היה יבש או מנומר שפסול כל שבעת הימים, אף אם חתך הישבו אותו הניקו פסול כל שבעה, או ילובה מכוח פסול. יש הבדל בין חסר שכשר בשאר ימים לבין זה. מותר לחתחיה להתנות על אתרוג שיהיה כולו ליום ראשון ושנו בודל ממנו כל בין השמשות של ליל שני. ואילך, ומותר לחתריה לאכול ממנו ביום שני, ואילך לצאת ידי מצווה עם שערה נשארה. להשאר לנו בקיים בתנאים. והפסול שהוא משום עבודה זרה. לאכול חלק מהאתרוג? וואו. זה גמרא, כן. והפסול שהוא משום עבודה זרה, או מפני שאותו אתרוג אסור באכילה, או מפני שאינם מינים או שהם חסרים השיעור בין ביום טוב ראשון ובשאר ימים פסול. חזזית פוסלת כל שבעת הימים, והעושים שני ימים טובים פסולי ראשון נוטלים בשני, אבל ברוכי לא מברכינן. ויש לחברו עולה ואתרוג כשר, וברך על של חברו מדעתו. בשעת הדחק, כשאין נמצא כשר, כל הפסולים נוטלים ואין מברכים. ויש מכשירים לולב יבש אפילו לברך עליו הרמה, וכן נוהגים לברך על לולבים יבשים, אפילו בדיק האחרים לחים. אבל בשאר מינים אין לנהוג אחי, ויש מקלים אפילו בהדס יבש. ויש לסמור עליי ובשעת הדחק, ואף על גב דחסר כשר בשאר ימים, אין לחתוך אתרוג לשניים או שלושה חלקים, ולחלקו ולצאת בו אפילו בשעת הדחק. דווקא חסר ונשאר העיקר קיים כשר. כי גם נמיק חתיכת אתרוג ולא אתרוג. אומר חסר כשר, אבל אתה לא יכול לבוא ולומר, טוב, יש לי פה כמה חתיכות אתרוג.